שלום, אני עמיחי, ויש לי טיימר. היום אני CTO and co-founder בגלוט, ועד לפני כ-8 שנים אני הייתי בפשטות מתכנת בקורפורט. אז עשיתי את המעבר הזה מלהיות מתכנת 9-to-5, ללהיות מה שאני היום, שזה כמעט ביל גייטס, לא לגמרי, אבל בכל זאת עדיין חלק מתהליכים ועושה דברים שלא התכוונתי לעשות אותם כשהתחלתי את הדרך הזאת לפני כמה שנים. אני יודע שעבור הרבה אנשים התקדמות והתפתחות בקריירה זה משהו שמנחה אותם כל הזמן, אבל עבורי זה לא היה ככה, וזאת המציאות שהכרתי. עם זאת, ב-2013 דרך הכרתי את בן, מי שהיום מנכ"ל גלוט, והתחלנו להריץ את הרעיון הזה של איך אנחנו עושים מערכת שתעזור לעובדים להתפתח בקריירה. היינו בעצם הראשונים שהכניסו את ה-AI ל-HR. זה היה, כן. כיף גדול. בתקופה הזאת אני נהייתי CTO, שבזה אומר בגדול שאני לא CEO, אבל עשינו את הכל ביחד, זה בלי קשר לטייטלים, כל האחראויות ביחד, וזה מאוד מגוון. ובתקופה הזאת אני הבנתי שאני פתאום כבר לא שרגע שיושב בקיוביקל ומתכנת רק, אלא אני נדרשים ממני כאן משאבים אחרים ויכולות אחרות שלא התכוונתי להם, שלא תכננתי עליהם לפני זה, ואני לומד אותם. אנחנו בשלב הזה הצלחנו להרים מערכת וגייסנו גם הלקוחות ראשונים וגייסנו סיד, כל הכבוד, מעולה. בשרד אחר של החיים שלי אני בשלב הזה מוצא את עצמי אבא לשלושה ילדים, ממש קטנים, חד הורי. בכל מקרה, גייסנו סיד ואנחנו צריכים עכשיו להחליט האם אני ממשיך ומגדל משם את ה-R&D ומוביל אותו, שאנחנו מביא מישהו אחר שיעשה את זה, כאשר אני מזכיר שבנקודה הזאת אני בלי ניסיון בניהול ובלי שאיפות לנהל. אז קיבלנו את ההחלטה להביא מנהל שיעשה את זה dedicated ואפשר לי להמשיך להתמקד בטכני ובארכיטקטורה. אני רץ קצת קדימה, שנתיים, בשלב הזה אני מוביל את צוות הדאטה סיינס של גלוט, שמונה אז דאטה סיינטיסט אחד ועוד אני, ואני מגיע שוב לאותה שאלה עם שיקולים קצת אחרים, האם אני ממשיך לגדל את הצוות או שמביא מישהו אחר שיעשה את זה. בנקודה הזאת עשינו שני ניסיונות עם שני אנשים מאוד חכמים ומוכשרים שניסו להוביל את הצוות, צוות הדאטה סיינס, והדבר הזה בסופו של דבר כשל, ואני לקחתי על עצמי חזרה את ניהול הצוות וגידולו. זה כבר לא המצב היום, אבל זה מה שהיה לפני שנתיים בערך, ואני רוצה לומר שזה מה שהיה צריך לקרות, ואני אומר את זה בגלל שתי תובנות שנחתו עליי. האחת, שהעובדה שאני לא הייתי מעוניין לנהל לפני כמה שנים, היא לא בהכרח רלוונטית להיום. הדרך שלי להביא תועלת או להרגיש שאני בא לידי ביטוי שנכונה לי היום היא לא בהכרח אותה אחת שהייתה רלוונטית לפני כמה שנים, לחלקכם זה אולי מובן מאליו, אבל לי זה לא היה. והצד השני של זה הוא שהבנתי פתאום מה יש לי ומה מתאפשר לי בנקודה הזאת. זאת אומרת, אחרי כמה שנים שבתפקיד הזה CTO אני עושה כל מיני דברים, אני מעורב בהחלטות שקשורות באנשים וקבלת עובדים ובתהליכים של החברה וביזנס ולקוחות וכאלה דברים. בעצם אני נמצא כבר באותם תהליכים שמרכיבים ניהול. אז אם המציאות מכתיבה בנקודה הזאת שמה שאני צריך זה להוביל, אז אוקיי, אני אוביל. בכל זאת, מה חסר לי בנקודה הזאת? אז קודם כל, בדברים טכניים מסוימים, זה כאילו לא נעים לומר את זה, אבל הטכנולוגיות משתנות, בן אדם אחד לא יכול להיות מומחה מספר אחת בארץ לכל הדברים. אני סיימתי את הלימודים 6 שנים לפני שהמציאו את דוקר, אז יש פה יכולים להיות פערים שצריך להשלים. והדבר השני זה people skills, סליחה שאני מקלל, אבל אני מגיע מתחום משאבי אנוש, אז אותה יכולת לתקשר עם אנשים ולהתנהל איתם בטוב וברע. אז מה עושים? אז לגבי פערים טכניים, זה לא סוד, אבל להביא עובדים חזקים. בתחום שאני חזק בו, אני יכול לקחת עובדים צעירים, לגדל אותם, ללמד אותם מעולה. איפה שחסר לי, אז כדאי לקחת עובד שיודע מה הוא עושה, גם לא חייב להיות מומחה מספר אחת בארץ, אבל מאוד כדאי שידעו ללמד אותי ואת הצוות, וזה בסדר, כי בתחומים אחרים יש לי גם ללמד אותם. באותו תחום של people skills, אז קודם כל זה שהגעתי אחרי שגידלתי 3 ילדים מאוד עזר לי להתמודד עם בני אדם וכולי, אבל גם בלי קשר לזה אני אגיד, זה לא שאני people person מלידה, אבל מסתבר שגם זה תחום שאפשר לגדול לתוכו ואפשר ללמוד אותו. אז גם בזה יש לנו אבולוציה ומעולה. הסיפור הזה עדיין קצת במהלך היכתבות, כלומר אני עדיין, לשמחתי, לא נגמרו הימים שבהם אני דוחף דברים לגיט, ואז לפעמים יוצר את הסיטואציה לא נעימה שאני צריך, אמרו לי ששברתי את הבילד, סליחה, מאור. אבל אז אני עדיין קצת בחיפוש אחר אותם תחומים שבהם אני רוצה להיות יותר מעורב ופחות מעורב, ואני חושב שזה דבר טוב. המוסר הסקל שלי מה כמה דקות האלה בעיניי זה שנטמן בנו כל הזמן פוטנציאל שהולך וגדל. עם כל אינטראקציה שאנחנו עוברים, כל תפקיד, כל פרויקט, אנחנו לומדים איזה משהו, והמשהו הזה זה לא רק לכתוב קוד, זה גם איך אנשים עובדים, איך חברות עובדות, איך התעשייה עובדת.
נתפן בו פוטנציאל שהולך וגדל, שהוא סכום כל החוויות שעברנו בקריירה שלנו. אני מאחל לכולנו שנמשיך בהצלחה הזאת. תודה.